כפרייה, לפני שזה היה כפרייה, זה היה מוקולית. אני האישה של דניאל, הבן הקטן של רותי, וזה בעצם, הלכנו למרקולית, ועצר אותנו מישהו בכניסה, אני לא יודעת אם עצמת לב לזה, אבל הוא שאל אותי ואותך מה הקרבה בינינו, ואני באותה שנייה קלטתי שמה שאני רוצה לענות לו אינסטינקטיבית, זה שאת אימא שלי בחוק. כי חמותי זה לפעמים קצת מוזיר. תגידי שאני ממש מרגישה ככה, ואני מאוד מאוד אהבת.